قابلت كل المعارك اللي رفعها كونفنسيونالت وبسيكولوجيا كونفنسيونالت. بدي حكي كذا. أوتوبوس إما يلدين مفجرين نتكا ننصر بيتم بامتصا كويش. אז הנהג יורד ומנסה שם לבדוק מנוע, עניינים, סיפורים, ופתאום יורד מאחריו איזשהו ילד, והוא אומר, אני יודע מה קרה פה, אני יודע מה... לך, לך לאוטובוס, אומר הנהג, לך, לך, עזוב, עזוב אותי, לך לאוטובוס. טוב, הוא מנסה ופותח את המנוע ומחפש וזה, כלום, והילד עוד פעם יורד, אני יודע. אני יודע מה קרה שם, אני יודע מה קרה פה. לך אתה לאוטובוס, די, אסור לך לרדת. לא מניע, באמצע כביש, אז הוא מתקשר לטכנאי, נהג, טכנאי מגיע, פותח, סוגר, מנה. הוא אומר, או, הנה, זה פה אני יודע, אני יודע בדיוק, פה זה הבעיה, מתחבר, אוטובוס לא מניע. עוד פעם יורד הילד הזה, הוא אומר, אני יודע מה קרה פה, אני יודע מה קרה. לך אתה לאוטובוס, לך, שלא נראה אותך בכלל. בסוף מתקשרים למוסך, ומוסך שולח איזשהו מהנדס, חבל לזמן, מהנדס מגיע. את הסבתם, זה בכלל לא פה, זה בכלל לא במקום הזה, אתה קלה. אין בעיה. יש לך קטע עם הטלפון פה. זה בכלל לא פה, זה בכלל לא כאן התקלה. התקלה היא שם באמת. באמת פותח את הנכסה שם באיפה שבקדימה, איפה שהגה, זה. משהו מחבר, משהו מנתק. אוטובוס לא מניע. והילד הזה כל הזמן מסתובב שם, מסובב, מסביב. אני יודע מה קרה פה, אני יודע. וכולם כועסים עליו. ואז הטכנאי הזה, המהנדס הזה, אומר, טוב, יאללה, אולי, אתם יודעים, יש ילדים מיוחדים שהם נראים כאילו מפגרים, אבל באמת יש להם כל מיני יכולות מאוד מיוחדים, אולי באמת, יאללה, בוא נשאל, בוא חמוד, בוא. כן חמוד, תגיד לנו בבקשה, מה קרה פה? אתה יודע מה קרה פה, זה לא מניע. עובדת רפואה קונבנציונלית. דוקטור, יש לי דלקת. אני יודע מה קרה פה, יש פה דלקת. אותו דבר פסיכולוגים. דוקטור, יש לי טראומות מילדות. אני יודע מה קרה לך, יש לך טראומות מילדות. אף אחד לא יכול לעזור לאף אחד. אתם צריכות להבין את זה, פשוט לחיות עם זה. אתם לא יכולות לטפל, לעזור לאף אחד. אין סיכוי. מאדם יכול רק לעזור לעצמו. וזה ככה תמיד. אתמול, אצל אותו רופא שיניים שלי, נכנסנו ובדיוק היה מסיים עם איזשהו מטופל. ואז אומר, או, בואי, הנה. הוא אומר למטופל, הנה, זאת המטפלת שכל כך הרבה אמרתי לך עליה, הנה, היא יכולה לעזור לך עם הפסוריה הזה שלך. אני מסתכלת על המטופל הזה, הוא אומר לה, כן, אני בגיל 13, הוא בן 65, אני בגיל 13 הייתי עד לפיגוע, או 23, לא מכירה, ומאז אני סובל מפסוריה הזאת. אז אני הסתכלתי עליו ואמרתי, תגיד, איזה מזל אתה, נכון? אתה עקרב? הוא אומר, נכון, אני ממש על הגבול בין עקרב וקשה. אומרת, לא, אבל כולם אומרים לך שאתה עקרב. אומר, כן, נכון, כולם אומרים שאני ממש עקרב, איך את יודעת? אומרת, אוקיי, אתה נהנה לסבול, אי אפשר לעזור לך. אומר, נכון, אני באמת נהנה לסבול, אני אוהב קצת מלנכוליה כזאת. אני אומרת לו, גם בסוריה זה שלך לא מפריע לך, הוא מפריע לכל הסביבה, אבל לך לא ממש מפריע. אומר, נכון, באמת לא כל כך מפריע לי. והדוקטור שלי מסכן, הוא ניסה לשכנע את הבן אדם, לעשות לו פפפ על האף. לא עכשיו, כשהיא תוקפת. אני ראיתי שהיא באה. אז, כן, יש לך הרצאה תמיד. אז בקיצור... לא, לא.
בקיצור, למה אני סיפרתי לכם את הסיפור הזה על הקרב שאי אפשר לעזור לו? אחד כזה אפילו יכול לבוא אליכם. כי לחצו עליו, כי המליצו לו, כי רוצה פעם עשירי להוכיח לעצמו ששום דבר לא יכול לעזור לו. אז אל תחיו בדמיונות ובהזיות שאתם בכלל יכולות לעזור למישהו. אין סיכוי. אתם יכולות לתת לאנשים כלים. אתם יכולות, אם בן אדם מוכן, ללמד אותו להשתמש בכלים האלה. הנה, הייתה לי... אבל זה כבר נסוע. לא? לתת את הכלים. לא. ממש לא. ממש לא. אם אני נותנת לך, אני יודעת, מחשב, הוא נשאר לך בבית, סגור, את לא פותחת אותו אף פעם, ומה עזרתי לך? הבאתי לך עוד ריד שאוסף אבק. לא, אבל אם בדיוק אני צריכה את המחשב ואת נתת לי אותו ואני אשתמש בו... זה כן, אבל את משתמשת במחשב. את עוזרת לעצמך. את באותה צורה יכולת לבוא לחנות ולקנות את המחשב הזה. כאילו, אנחנו לא אחראים על מה שקורה למטופלים שלנו. אנחנו אחראים רק על לתת להם מקסימום שהם מוכנים לקחת. זה הכל. יש לי מטופלת, אישה מאוד מאוד, דרך אגב גם הקרב, אישה מאוד מאוד חזקה, החלטית, מדהימה כזאת, שבגיל 42 הבחינו אותה כחולת פרקינסון, עכשיו בת 65. והיא מתרגלת, והיא עובדת, והיא חיה. איך הגיעה אליי? בעלה שמעה עליי, שחה אותה אליי. והדבר הראשון שעשינו, דיברנו. דיברנו, ואני פשוט ראיתי שהיא לא רוצה שאני אכנס לשם עמוק למה באמת גרם לה למחלה. אני רק עזרתי לה להבין שזה שהיא מנסה הכל לעשות במקום כולם ואחר כך בוכה שכל כך קשה לה, זה הבעיה. או אל תעשי או אל תפקי. אז היא כביכול, אם זה היא הסכימה, את זה היא הבינה, אבל עדיין לא הייתה שם התקדמות גדולה הלאה, כי אני אומרת לה, תעשי את זה, תעשי את זה, תעשי את זה, תלכי לשם, תלכי לשם, תלכי לשם. היא לא הולכת לשום מקום, היא לא פונה לאף אחד, היא לא משנה שום דבר, היא רק באה אליי עלוקות. אוקיי. ובטיפול האחרון, שהיא עדיין לא יצרה קשר עם אף אחד מהאנשים שאני אמרתי לה, בנושא של תנועה ונשימות וזה, בטיפול האחרון, היא פתאום, כאילו, היא קורה מתוחה, ואני אומרת לה, תקשיבי, את מאוד מאוד מתוחה, את פשוט לא מרוכזת. ואז אני מתחילה לבכות. לא, אני לא מרוכזת, היא פשוט כל כך מוטרדת, והיא פשוט כל כך לחוצה, ממש בוכה. מה את רוצה לך לחוצה? בעלי, הוא לא עובד, הוא כל היום מתבטל, ושובב על השפה, והמין שלנו לא כמו שצריך, ושום דבר אצלנו לא כמו שצריך. היא בת 65. אז אני אומרת לה, תגידי, זה לא חדש, נכון? לא, תמיד היה כזה. אני אומרת לה, נכון, עד שילדים לא יצאו מהבית, אז את היית עסוקה בילדים, אבל ברגע שילדים יצאו, אז את הרגשת כל הזמן את עצמך עצובה ולא מסופקת עם הבן אדם הזה. כן, נכון, אי אפשר להרגיש איתו אחרת, הוא כזה וכזה וכזה וכזה. אז אני אמרת לה, אוקיי, אני לא יכולה לעזור לך, אני מאוד מצטערת, את תשארי חולה כל החיים. למה? אני אמרת לה, כי את חולה בשביל בעלך. כי בצורה כזאת, את מנסה להראות לו כמה הוא שאשם לפניך. שהוא הבין כמה קשה לך, ועדיין את משקיעה ועובדת. והוא כזה לא בסדר. לא, אבל אני פה, אני שם, אני אמרת, תשמעי. עכשיו ילדים גדולים, הם רחוקים, ואף אחד לא מחזיק אותך ליד בן אדם הזה, שכל כך מפריע לך בחיים, כבר 20 פלוס שנים.
הוא כל כך מפריע לך, הוא לא עוזר לך בגרוש, את לא תלויה בו כספית, את לא תלויה בשום דבר, ואת גם כל הזמן מקללת. טוב, גם את לא אוהבת עליו, לא אוהבת אותו, רק נרחמת עליו, על פי דורייך. למה את נשארת איתו? כן, נכון, כולם אומרים לי ככה. ואתה יופי. אז ברגע הזה, תביא לדף לעת, אני כותבת ושמה חותמת. אי אפשר לעזור לך. אף מטפל בעולם לא יוכל לעזור לך. עם המחלה שלך, את יכולה להמשיך ללכת לכל מיני מטפלים ולבלות שם. אף אחד לא יכול לעזור לך. וברגע הזה לבידי פתאום נפל לה סימון. היא פתאום הבינה שהמשחק שהיא התחילה הוא בעצם יותר מדי מסוכן. הוא בעצם יכול באמת באיזשהו שלב להידרדר למקומות שהיא לא רוצה. אז אתם צריכות להירגע. אין שום אחריות עליכם על מה יהיה הלאה עם המטופל שלכם. האחריות עליכם רק מה עכשיו ברגע הזה באינטראקציה עם המטופל אתם נותנות ואיך עכשיו אתם מתייחסות אליו. רק עכשיו. אם כל רגע ברגע של האינטראקציה עם המטופל אתם נותנות מקסימום שאתם יכולות לתת בהתאם למה שהוא יכול לקחת, אתם בסדר. לי אין בעיה לרפא את אין מטרה לרפא את המטופלים. נשמע הזוי, באים אליי המון. ודבר ראשון שאני אומרת לכל מטופל שנכנס, אולי לא מההתחלה, אבל זה קורה באיזשהו שלב, אני לא מעוניינת בך. לא אכפת לי בגרוש אם אתה תהיה בריא או שאתה לא תהיה בריא. זה בכלל לא ענייני. אתה צריך להיות מעוניין בזה, ואתה צריך להיות מעוניין בי. ואתה צריך לרדוף אחריי ולסחוט ממני כל מה שיש לי לתת לך, ולהשתמש בכל מה שאני נותנת, בשביל זה באת. אין עליי שום אחריות על תוצאת הטיפול. אני בוודאות לא אגרום לך לנזק, אבל אם אתה תחלים או לא, זה לא בעיה שלי, זה גם לא מעניין אותי. אני ממש אומרת את זה, אני אומרת את זה ככה. ממש אומרת את זה ככה. זה משתנה להם צבע בפנים שהיא אומרת להם את זה. זה פשוט הזוי, הם מקבלים שוק טוטלי אנשים. מה זאת אומרת? זה לא מעניין אותך. איך זה יכול להיות בכלל? מקבלים שוק. נראה לי שאנשים כל כך לא רגילים לקחת אחריות על עצמם. ברור. כי כל רופאה קונבנציונלית גידלו אותנו בזה. נולד לך ילד, קורה לו משהו, לא אומרים לך, תחושי, תראי, אינטואיציה של אמא, את בטוח תדעי, למה? תלכי לרופא, הוא ידע. איפה הוא ידע? אני הלכתי לפעם הראשונה שנכנסתי להיריון, מה? את בשבוע עשירי ועוד לא פתחת תיק הריון בקופת חולים? כאילו מישהי שמה... את כיף לא הביסת לי. מישהי, אני חושבת שזה היה איתך, זאת שהקריאה לי סמסים שהיא מקבלת מקופת חולים, אישה לא עוגרת. לא, לא איתך. היא מקבלת סמסים מקופת חולים. אנחנו מעוניינים בבריאות שלך. דם סמוי בצואה סימן לסרטן מעי הגס. לכי לבדיקה. אנחנו מעוניינים בבריאות שלך, זה אנחנו מעוניינים לקחת את הבריאות שלך. לא, ברור. לא, הם שולחים אסמסים. גם לי שולחים אסמסים לילדים. כדאי מאוד בשביל הבריאות, טטטה, בלה בלה בלה, לבוא לחסן את הילד לשפף. מצאו לי מי לכתוב את זה, כן. אוקיי, אז למה אני סיפרתי לכם... למה אני בעצם סיפרתי לכם את כל הסיפורים האלו? שתצאו מהשוק. נכון. אני נרגעתי, ממש. יופי. טוב, אז אפשר להמשיך? אפשר להכניס אתכם לשוק חזרה? כן. נכון, זה נראה מדהים כשאני אומרת להם שאני לא מעוניינת בבריאות שלכם. אנשים מקבלים שוק, לא, אתם לא מבינות, כאילו אני יושבת שם בפינה ורואים את זה. כי אני לא רואה את קרל, אני רואה את הגב של קרל ואת הפנים של המטופל. ומה שקורה להבעות פנים והצבע, זה כאילו זה הזיה, הם כאילו ככה. זאת אומרת.
ומרגע הזה כבר אפשר לדבר עם פיטופאי. כן. כי אדם יורד לו מהראש פתאום. כן, כן. שהיה לו שם הרבה, זה פתאום נוחת. נכון, נכון. כי מוכנים, כאילו, הזכות שלי גם, שאני לא דורשת מהם כסף. זהו. מה, תלך את מהם? אז אני בכלל חופשייה. בדיוק. הם לא רואים אותי כמוכרת והם הלקוחות שלי. כי אם הם הלקוחות שלי, אם אני מפרסמת את עצמי ורודפת אחריהם ומחפשת אותם, אז הם הלקוחות שלי, אני כן מעוניינת בהם. אני צריכה לעשות שמיעות באוויר. בשביל לרצות אותם, כביכול. אבל אני חופשייה. לא חיפשתי אותם. הם חיפשו אותי. הם באו אליי. אף אחד לא הכריח אותם. ובסדר. לא מוצא חן בעיניכם, אתם יכולים לקום וללכת. אני גם הרבה פעמים אומרת לבן אדם שיושב ומסביר לי למה אני לא יכולה לעזור לו. אומרת לו, נכון, אתה צודק, אני לא יכולה לעזור לך, תקום, תלך הבית. וגם לידך, כן, ראי כזה. אני מכירה את זה. כן. מה זה לחיה לך הביתה? מה, את לא תטפלי בזה? לא. אתם? לא. למה? כי אתה עכשיו מוכיח לי שאני לא יכולה לטפל בך. לא, לא לזה להתכוונתי, ושאל, לא זה, לא פה, לא שם. אז זה באמת מאוד מאוד חשוב. תפסיקו לפחד ממטופלים שלכם. זה בכלל לא עניין. אני לא מרגישה את הפחד הזה. אני רואה. בגלל זה אני אומרת. תפסיקו לפחד ממטופלים שלכם. אתם השונה מעורר. שהמטופלים שלכם כיוונו אתכם עוד לפני שהם ירדו בכלל לכדור הארץ בתור הנשמות, בתור הנשמות. והם השונה מעורר שלכם. זה הכל מכוון. להזכיר לנו את החומר. כן. והכל בסדר, והכל מתנהם בדיוק כמו שצריך להיות. וזה גם לא סתם שחלק מהאנשים לא הגיעו אלינו אתמול בזמן ואני ביקשתי לא לבוא בכלל. כי באמת, אם אתם שמתם לב, הקומבינציה של האנשים שיש פה עם הבעיות שלהם היא מאוד משלימה כביכול. ואנשים מאוד משלימים אחד את השני. יש איזשהו תזמון. וזה חשוב לתהליך למידה. וזה בסדר. אז יש לי שאלה, אז למה אז במהלך כל הקורס את כן אפשרת את כל האנשים החדשים שבאו, אנשים שגם לא קשורים וזה וזה וזה. למה במהלך הקורס שכאילו שגם התקדמנו בחומר והיינו בשלבים מאוד מתקדמים, זה כן היה בסדר ועכשיו זה פתאום לא מתאים כבר? איך את חושבת? ניסינו לפענח את זה, אתמול לא הגענו להחלטה. במשך כל הקורס אנחנו למדנו דברים מאוד מכניים וטכניים. למדנו גם הרבה דברים מאוד עמוקים ורוחניים. אנחנו לא למדנו אותם, אנחנו דיברנו עליהם. עכשיו אנחנו לומדים טכניקות מדויקות מאוד בעבודה עם מטופל. Okay. טכניקות מדויקות, פסיכולוגיות, שאמורות להתבסס על אינטואיציה ואמורות לעבוד ברגע שאת אחד מול אחד עם בן אדם ואין מישהו שיכול לבוא ולייעץ לך. זה בא רק ממך. אני נותנת כיוון מאוד מאוד כזה בערך. בערך. אוקיי? כל שאר הדברים שלמדנו הם מאוד טכניים. ושוחחנו על דברים הרוחניים. שאר הדברים הם טכניים. אוקיי. וזה בסדר. עכשיו הם יבואו אנשים שלא השתלבו מההתחלה בכל התהליך, בכל הריכוז של הימים האלו, זה יהיה מאוד מאוד קשה גם להם וגם לכם. ומבחינת הזמנים אני לא יכולה עכשיו לא להספיק לסיים אתכם את החומר. כבר לא נשאר זמן. אז זה שאני אסרתי עליהם לבוא, זה גם לטובתכם וגם לטובתם, כי גם הם לא יוכלו להשתלב כמו שצריך, ואז כתוצאה מזה הם היו יוצאים עם תחושה שזה לא מתאים להם, שהם לא יכולים ככה, שהם לא הספיקו, שהחומר הזה קשה להם. תראו, עצם זה אפילו שרנצ'ו, שהיא לא הייתה בשיחה בנושא של זוגיות בשיעור קודם, וזה עוד לא היה באינטרנט, היה לה בהתחלה קשה בכל הנושא שדיברנו עליו של
שלושת הסוגים של גברים, שלושת הסוגים של נשים, ומה שמעניין שאחר כך בדרך הביתה, הייתה לנו כביכול שיחה, שלא אני יזמתי אותה, אבל היא בדיוק הייתה על אותו נושא שאת לא היית ופספסת כשהיינו יחד, כשהיינו פה, בשיעור של זוגיות, אוקיי? אז לכן אני לא רציתי גם בשבילכם, גם בשבילהם, את התחושה של הפספוס הזה. זה בסדר גמור. מבחינתי זה בסדר גמור, אני לא יודע, אין בעיה. אוקיי? הלאה. רשמנו, מה המשפט האחרון? שתיים עכשיו. כן, אבל... המשפט האחרון זה לכתוב ולהקריא, ואחר כך להקריא במדויק. זה לא שתיים. במדויק, מה שאין רשמה. כאילו לא לענות בכל רם, אלא לכתוב ולקרוא. נכון. את התשובה שלו. כן. עכשיו, כלל מספר שלוש. מה? זה שתיים? אחד? אוקיי. אז בסדר, לא משנה, אז כלל מספר 2, לא משנה. תעשו מספרים איך שאתם רוצים. כלל מספר 2. אסור לתכנן מראש שאלה הבאה. שאלה הבאה חייבת להתבסס על תשובה של בן אדם, תשובה הקודמת של בן אדם. לכן הרבה פעמים, כשאני עושה את התהליך הזה, יש לי מחשב לידי, בן אדם כותב לו שם משהו, אני מחפשת דברים במחשב, בשביל לא להתרכז ולא לבנות בראש המשך של השיחה שלנו. כי אם אני עושה את זה, אני לא אשמע את התשובה שלו. עכשיו, אם אני לא אשמע את התשובה שלו, אני לא יודע להוביל אותו למטרה הזאת שלנו, למקום הנכון שאנחנו קבענו את המקום הזה מההתחלה. אני כל הזמן אסתובב מעגלים סביב המטרה, ואני לא אוכל להוביל אותו לשם. אני לא אוכל למצוא את הנקודת תורפה ששם צריך ללחוץ בשביל לפצח את השקרים שלו. שיוכל לצאת מהשקרים ולהגיע לאמת. עכשיו, כשאני למדתי את השיטה הזאת בכל הקורסים הקודמים, אני ממש ראיתי את הטעות. למה אנשים לא הצליחו להוביל